מה שאני אבקש פה יציע באמת שכל אחד ייקח לעצמו רגע ותדמיינו את הזמן הזה. היה חורף, היה אביב, קיץ, כל מה שעברתם פה, ותנסו לזקק, לזקק לתוך משפט, מה הדבר שאתם עושים איתם מהשנה הזאת. יש לי משפט אחד שיושב לי באמת ממש עם קול כזה קליק, המשפט שאם אני זוכר טוב, ואחת כן, אולי ממך, שזה כל צילום שלך, זה הציור שלך. אז כל השנה הזאת וכל מה שיצא פה זה השראה של מכן אלינו, ובאמת אני חושב שזה יצא יפה, ותרמנו לקבוצה, אני חושב, ברמה אישית, אחד עם השני. אני פשוט, בשיעורים האחרונים בעיקר, אני מרגישה שכל כך התפתחתי וכאילו עזרתם לי להתפתח מהבחינה הזאת, וזה ממש פוטותרפיה, מה שקורה פה. זה ממש, לא משנה אם יש קורס במיוחד לפוטותרפיה, אני מרגישה שזה... זה גם בית. מההתחלה זה תחושה של בית, אם זה מהשיחה הראשונה של לימור, ואם זה לראות את כל היופי הזה בסטודיו, ופשוט מתרגשת. וכיף, כיף גדול להציג את התמונות, לקבל את הביקורת ולדעת שאפשר עוד ועוד ועוד ועוד. אני הגעתי לקורס גם באיחור של שבוע, והתחלתי את הקורס בתור משהו שיעביר לי את הזמן בשירות, אבל זה משהו אקסטרה שקצת ינתק אותי מהצבא, ונסחפתי לזה הרבה יותר ממה שצפיתי. באמת, כאילו הגעתי לכאן, אמרתי, טוב, אני אעשה 4 חודשים, ואז אשתחרר, ויום השני, ואז כאילו פתאום אמרתי, טוב, אין מצב שאני מפסיק עכשיו. כי באמת, גם הקבוצה, הימר ואתם, מקום פה פשוט אווירה כיפית וכיף. כל פעם מחדש, כל שיעור לפני שמראים את התמונות, יש לי התרגשות הזאת, מה תהיה ביקורת, מה אנשים יגידו, מה יחשבו, וכל פעם ראשונתי את השיעור הבית, להתחיל לחשוב מה אני אעשה, איך אני אעשה, עם מי אני אעשה, ו... יושב על זה כל היום, שאתה מוציא את התמונה ויושב עליה, ובאמת, היה באמת תקופה מדהימה, פתחה לי את הראש במלא כיוונים. אתה פרסת גם בקריירה של שחקן דוגמה. כן. אז אמרתי, למלא כיוונים, אני לא יודע מה אני אמרתי. אבל אני רוצה לקנות, סתם. זה כיף, זה פשוט מדהים, אתה מגלה את עצמך, אתה מגלה גם את הצד השני של המצולם. וואי, אתה לומד לפרגן לחברים, אתה מקבל מהם פרגון, זה... באמת? כיף. חבל הזמן, רק היה מוצאות. וזה לא כן המוצאות. זה כיף ללמוד, והרבה דברים, ובהתחלה אני כן חשבתי שזה יהיה ממש ממש טכני, וזה הפך למשהו אחר לגמרי. כל הדברים הטכניים הם בצד, וכאילו לא בצד, אבל לא ב... לא הכי חשוב, לא במרכז. לא הכי חשוב. וש... זה היה מאוד כיף. זהו, אני כן מרגישה שמאוד חשוב לי להיות פה, ואני מאוד התקדמתי, ולשים לב לדברים קטנים שכמה שלא ציינתי לפני, פתאום מגלים אותם. מה שאתם מתארים זה כאילו בול מה שצריך לקרות. בול! אתם כמו, איך אני אגיד, אדמה פוריה לזרעים שאנחנו שמים. אני לא יודעת איך להגיד את זה, כי מבחינתי, מה שמבדיל אותנו באמת ממסלולים אחרים ומקומות אחרים, זה שלא מעניין אותי לתת לכם טכניקה. זה לא אומר שאתם לא תקבלו טכניקה. אבל הטכניקה היא רק הטרמפ לדבר עצמו. אוקיי? Okay, והדבר עצמו זה פשוט לדחוף כל אחד מכם לפרוץ את גבולותיו. זו המטרה, לאפשר לכל אחד בעצם לעשות, לא לסיים באותה נקודה שבה הוא התחיל. תבואי, אנחנו ממש ננסה, תבואי שרשום, תראי איך הולך לך, פשוט אחרי השעתיים הראשונות, כאילו פה אני רשמתי לך לקורס, לקורס המלא גם, לא להתחלה, והתרפתי. התאהבתי בנושא, התאהבתי במורים המדהימים, כאילו בסקית, ובאמת, התאהבתי בשתכן, בהתחלה למדנו עם שרון, ופתאום סקית בא, וזה היה איזה שיעור כזה מלחיץ, מלחיץ דמר, ואמרתי, תקשיבה, לא כל הסקית, לא כיף את הרגע,
אני מהירה לבנסה. אני כותבת, ואני לא מצליחה, אני לא מספיקה. אז אם אני תקשיב, תקשיב, לא, לא, לא. תראי, בסדר, והתאהבתי באמת. בשביל מורות מורימות. כן, קורס היה ואני חושבת שהקורס היה מאוד מאוד חשוב בשבילי בדרך שלי. אני למדתי לצלם שרציתי כבר הרבה זמן, ומכל אלה כיוונים, לא רק טכניקה וקומפוזיציה וכל מה שרציתי להתחיל. נורא כיף ומרגש, וזו הייתה ההחלטה הכי טובה שעשיתי השנה. תודה. אני אומרת תמיד, וזה מדהים, זה כאילו זה רק הולך וגדל, שאני אומרת שזה שזה בית ספר לצילום זה רק סיפור ניסוי. זאת אומרת, זה באמת מקום של... דרך הצילום, וצילום אני חייבת להגיד, יש בו איזשהו קסם, אני עם הזמן מבינה שיש בצילום איזשהו קסם מגי כמעט, או מיסטי, שאי אפשר לגמרי להסביר, אני מצלמת, גם היום כשאני מצלמת, אני חיה את הצילום, וכשאני מצלמת, אני חווה משהו חזק נורא. יש משהו בצילום ובאור ובהסתכלות ובראייה, וזה כנראה כלי נורא טוב כדי לעבור איתו דברים שאתם מספרים. המשפחה הזאת שנוצרה פה, זה נותן הרבה כוח, זה נותן הרבה... ששרון שרק התחילה ללמד אותנו, היא... כל פעם שדיברת, העיניים שלך צצו כזה, והתלהבות, ואת לא... התלבטת עלינו, והעיניים האלה... הטירוף הזה בעיניים שלך, כשדברת על צילום ועל תמונה ועל זה, זהו, פה זה... ככה אני רוצה להרגיש, ככה אני רוצה שזה יטריף אותי, זה מטריף אותי, כן, אבל בצורה שאני... באמת מרוצה מה שאני עושה, אני יודעת מה אני עושה. תלמדו בגברה.